תדרים אינטימיים, שיחות על מיניות, יחסים ואהבה. איתי, מעיין גרבר ואורחים, כל יום שני בשעה 10 בלילה, ברדיו החיים הטובים. שלום, לילה טוב. לילה טוב למאזינים ולמאזינות ולאלה שצופים בנו כאן. לילה טוב לרועי שנמצא איתנו. ולאורח היקר שלי, ידין קפלנסקי. לילה טוב. ידין הוא מטפל באמצעות פסיכואנרגיה והילינג בשיטת ידי אור. ואיש מאוד מאוד יקר לליבי. כבר ככה עוד מעט אני אפרט וספר קצת איך אנחנו הכרנו. רק נזכיר שאתם נמצאים איתנו פה בתוכנית תדרים אינטימיים. אנחנו בתוכנית השלישית שלנו. והיום אנחנו הולכים לדבר על חיים בתדר הלב ומה זה אומר. נזכיר שאפשר גם לצפות בנו וגם להזין ברדיו החיים הטובים, באתר האינטרנט של רדיו החיים הטובים, וגם בעמוד הפייסבוק שלי, לוחצים מעיין גרבר בעברית, מגיעים אלינו. יש לנו גם מספר טלפון, אם רוצים להתקשר ולשאול אותנו שאלות או לדבר איתנו, מספר הטלפון הוא 03-503-4902. אז אנחנו הכרנו בעצם, היום ככה ניסיתי לשחזר ואמרתי, עברו כבר 5 שנים בערך. וואו. כן. 5 שנים. 5 שנים. אז אני עוד חייתי בבאר שבע. ובעצם הסיפור, ככה אני אגיד בקצרה, שהביא אותי אליך, אני אז הייתי בפרידה מאוד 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 משברית. אולי ככה שברון הלב הכי גדול שחוויתי בחיי. ואני זוכרת היטב שזו הייתה תקופה שאמרתי לעצמי, את במשבר ואת צריכה עזרה. והתגלגלתי מפגישה. בת כמה היית אז? 25 כזה, כן. ואני זוכרת פגישה אחרי פגישה, ראשונה בלבד, עם פסיכולוגית כזאת ועם פסיכולוגית אחרת. וכל פעם הייתי יוצאת והייתי שמה את הראש בידיים והייתי אומרת, זה לא הנפש שלי, היא מחפשת משהו אחר. והתקשרה אליי חברה ואמרה לי, תקשיבי, הייתי באיזו הרצאה של בחור, את חייבת להרים אליו טלפון. למזלי הרב, אז גם טיפלת באיזה מרכז בבאר שבע, ואני לא אשכח את הפגישה הזאת בחיים, דפקתי על דלת של כזה חדרון קטן, פתח לי את הדלת בחור, יש לומר את האמת, יפה, כמו איזה אל יווני, באמת, אם לא צופים אתם כאילו פספסות פה. ואמרתי לעצמי, לבוש לבן גם, כזה כף רגל ועד ראש, אמרתי, מי זה? הבחור הזה. התיישבנו על קריות על הרצפה, ואני רק זוכרת שתיארת לי איזה מבנה כזה של טיפול, של משהו שהזכיר כמו איזה גישה מתקדמת לטבלת הצרכים של מסלו. כזה על בסיס וביטחון, ואני לא זוכרת את רוב הפגישה, היה שלב שגם עברנו מלדבר לשלב של הילינג, ואני יצאתי החוצה, וזה היה אחד מהרגעים האלה שאמרתי לעצמי, את עושה עכשיו בחירה משמעותית בחיים שלך. ואני צדקתי. מאז עברו באמת כמה שנים, ואתה ליווית אותי בתהליך נורא ארוך ונורא משמעותי, אולי התהליך המשמעותי של חיי, בשנים האלה של המעבר לתל אביב וכל השינויים שעשיתי מאז. אני ככה רוצה לפרט ואני חושבת שאני מתרגשת רק מלדבר על זה. ואני מתרגשת שאתה פה. תודה. אז לפני שככה נתחיל לשוחח על מה זה שאתה עושה ועל הנושא שלנו הערב, אנחנו נתחיל עם שיר. אני בחרתי היום שירים, כיוון שהנושא שלנו הוא בתדר הלב, בחרתי שירים שככה מרגיש לי ש... שרים אותם בתדר לב. אז נשמע שיר ונחזור. Comme si je n'existais pas, elle est passée à côté de moi. Sans un regard, reine de Saba, j'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Voici les perles, les bijoux,
mavi aishasit men שלום שוב, תודה שחזרתם אלינו לתדרים אינטימיים. אני מעיין גרבר ונמצא איתי עדין קפלנסקי. ובאמת ככה, אולי נתחיל בזה שתספר קצת מה זה אומר מטפל באמצעות פסיכואנרגיה ושיטת ידי אור. מה זה שאתה עושה? אני חושב שהדרך הכי טובה לנסות לתת הקשר על זה, זה אולי לספר על המורה שלי. כשהייתי ככה, כשחיפשתי דרכי יותר בשנות ה-20 שלי, היה לי איזושהי משיכה למיסטיקה, כמו הרבה חבר'ה צעירים שיוצאים מהצבא, ומצאתי את עצמי מתעסק עם כל מיני דברים של ניו אייג' שהיו מסקרנים ונעימים, אבל תמיד השאירו בי איזושהי תחושה קצת לא מקורקעת. קצת תחושה של, אוקיי, הכל טוב ויפה ולאבי דאבי, ו... את יודעת, מה... במה קורה במציאות. ובסופו של דבר, בדרך מקרה התגלגל לידיים שלי ספר בשם ידי אור, שכתבה מי שאחר כך הפכתי להיות תלמיד שלה, תלמיד בבית ספר שהיא מלמדת. אישה שהייתה פיזיקאית בנאסה בשנות ה-60, מאוד מאוד פרקטית, מאוד תכליתית, שבסוף שנות ה-60 עזבה את נאסה ובעצם התחילה לפתח איזושהי יכולת להתבונן על בני אדם, על מה שהגדירה שדה האנרגיה האנושי. שבמיסטיקה פשוטה קוראים לזה הילה. היא, ביותה פיזיקאית, הלכה ומדדה את התופעה הזאת במעבדות, ופיתחה איזושהי יכולת אישית
להתבונן על אנשים ובאמת ב... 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 בעין בלתי מזוינת או באמצעות איזשהו חוש קצת יותר מורחב פנימי, לראות איזשהו שדה שכאילו הגוף הפיזי שורה בתוכו. והשדה הזה אפשר להגיד שהוא כמו מן הסופה של כל הרגשות שלנו, כל הזיכרונות שלנו, כל החוויות שלנו, כל מה שהופך אותי להיות ידין ואותך למעיין, כמו מייצר איזשהו מרקם שמקיף את הגוף ומזין אותו. וכשקראתי את הספר הזה, זה מצד אחד משהו שמרגיש מאוד נכון, ממה שהצלחתי להבין, כי זה הספר מאוד מורכב, ומצד שני גם היה מאוד מעוגן, מאוד פרגמטי וחקור היטב. ובאותו רגע הרגשתי שזה זה מבחינתי. ונסעתי, אז עוד הייתי בתקופה שהייתי ככה קצת זרוק, היה לי מכנסת דייגים סגולים, וזה מה שהיה לי בגדול. ונסעתי, ואיכשהו ערבתי לה באיזשהו מקום, אי אפשר היה להגיע אליה. מה שמה? דוקטור ברברה ברנן. מאוד מפורסמת בתחום של ריפוי אנרגטי. ופשוט נפלתי עליה איפשהו. ושאלתי אותה שתי שאלות, היה לי שתי שאלות בסיסיות. אחד, אם אני יכול לעשות את העבודה הזאת, זה נראה לי כמו משהו נורא רחוק להצליח לראות שדות אנרגיה של אנשים, ולפי זה להבין את המרקם הרגשי והפיזי שלהם. שאלתי אותה, זה, אני יכול לעשות כזה דבר? לי הרבה ספק. והדבר השני ששאלתי אותה, בהיותי יהודי, יש לי מה לעשות איתך, אולי כדי שאני אחזור לשורשים ואני אראה למה ללכת רחוק, זה בטח כאן איפשהו מחכה. ומה היא אמרה? האמת שהיא סיפרה לי סיפור נורא מעניין, שאני חושב שיכול לרגש הרבה אנשים. היא לא יהודייה, אבל היא נשואה לישראלי בשם אלי, שזה נורא הצחיק אותי שגם במקומות שאנחנו לא מובילים, אז אנחנו נשואים. אז אמרתי, טוב, צ'ק, אנחנו גם השתלטנו עליה. והיא אמרה לי שהייתה בהלוויה של דודה של בעלה. והיא סיפרה לי סיפור, היא אמרה שהרבי יקריא קדיש, היא כזה לא ידע בדיוק איך להגיד, היא הסתכלה עליי בעין מוססת, אמרה, קדיש? אמרתי, כן, אני יודע מה זה. ואמרה, תשמע, הוא הקריא שורה בעברית. והיא אמרה לי, אני רואה ממש תנועה, איזושהי תנועה אנרגטית, כמו כאילו התרחשות בתוך הקבר עצמו. ואני כאילו רואה את הנשמה יוצאת מהקבר. והיא אומרת, ואז הוא הקריא שורה באנגלית, הוא תרגם באנגלית. והיא אומרת, כלום לא קרה. ואז היא אומרת לי, הוא הקריא את השורה הבאה של הקדיש, ואני ממש רואה את הנשמה על מדריכיה או מלאכיה, עוברת אדם-אדם בתוך המשפחה ונפרדת. הם כמובן לא מרגישים את זה. ואז הוא הקריא שורה נוספת באנגלית, וכלום לא קרה. ואני עומד מול האישה הזאת, אישה כבדה, לא בגוף. מרגישים אדם עם נוכחות מאוד חזקה ומאוד רצינית. מאוד, לא שום דבר שהתרגלתי לראות עד אז בתחום של ריפוי או של רוח. ועם כל הרצינות הזאת, אני ככה משתדל לא לראות הזרוק הזה שהייתי אז, ואני רואה שהיא דומעת. ככה לא סצנה, אבל אני רואה איזה דימה כזאת בקצה העין. והיא רואה שאני רואה את זה, אז היא ככה בחיוך התנצלה. וזהו, והיא לא אמרה לי, היא לא נתנה לי תשובה. וכאילו, אם כן יהודי, לא יהודי, כן לחזור, לא לחזור. ואני חושב שבדיעבד היא הפכה להיות המורה הכי טובה שהייתה לי בחיים, מהסיבה הפשוטה שהיא פשוט אף פעם לא נתנה לי תשובות, או לאף אחד אחר לדעתי. פשוט נתנה כל פעם הקשר מניסיונה, ושאירה לך לגלות עבור עצמך מה זה מעורר בך. ולמדתי שם כמה שנים, היה לי הרבה מזל, כי הייתי מאחרונים שהגיעו. ללמוד איתה, וכשחזרתי לארץ, כבר התחלתי לפתח טיפה יכולות דומות לשלה, לא בשום דבר שמתקרב לרמה שלה, אבל... אתה מצטנע. אני פשוט מכיר אותה. אני פשוט מכירה אותך. תודה. וזה אפשר להגיד שזה הפסיכואנרגיה. אם אני צריך לתת לזה הגדרה, זה היכולת לזהות... איך המחשבות שלנו והרגשות שלנו בכל רגע נתון, גם המחשבה שעכשיו עוברת לך בראש, איך היא מקבלת ביטוי אנרגטי ויזואלי בסמוך לראש שלך או בסמוך ללב שלך או בסמוך למערכת העיכול, ומייצרת שם השפעה רגעית. כשכמובן שאם יש לך איזושהי מחשבה או רגש שהם תדירים, הם חוזרים על עצמם הרבה, הם פשוט מתיישבים. יותר. פשוט מתיישבים באזור מסוים. ולאט לאט משנים כבר את המבנה הפיזיולוגי. כן.
אז אני חושב שזו הגדרה טובה לפסיכואנרגיה, ולמה זה הילינג ידי אור. כן. ואני באמת, כאילו, אני ממליץ לכל מי שעניין אותו ההסבר הזה, לא, זה הגדרה שלי, פשוט ללכת ולהסתכל על העבודה שלה. בתחום של פסיכולוגיה אלטרנטיבית ובתחום של הילינג, בעיניי היא מובילה משהו בעולם שהוא מדהים. אני ככה, תוך כדי שאתה מדבר, אני חושבת שחשבתי שני דברים. אחד, שאני היום עוסקת בעולם הזה של פסיכותרפיה גופנית, ואנחנו כל פעם מדברים שם על המקום של באמת איך החוויות וכל מה שקרה לנו בחיים מעצבים בעצם את השריון הגופני שלנו, ושזה ככה דומה ושונה מתוך העולם הזה של איך אפשר לראות את זה גם ממש בפיזיות של האדם, ולא רק במבנה גוף הכוונה. ממש במבנה הגוף, כן. וגם ככה אני שומעת אותך מדבר בעצם את המורה הראשונה שלך המשמעותית, ואני יושבת פה ואני אומרת, טוב, אתה שלי. היה לנו שיחה לפני ואמרת לי שהמונח מורה רוחני הוא ככה, הוא לא משהו שאתה היית משתמש בו, אבל אני אמרתי, אבל בשבילי זה מה שאתה. כי באמת הגעתי אליך בתקופה מאוד מאוד סוערת, עם המון המון שאלות על העולם הזה. אני עסקתי אז באקטיביזם חברתי ופוליטי. הייתי עמוק בתוך תקופת הפמיניזם הלוחמני שלי. הייתי מתוסכלת נורא מכל עוולות העולם. הייתי מתוסכלת מהחיים האישיים שלי שהיו אז במקום, כמו שאמרתי, משברי, וממש חיפשתי תשובות, וחיפשתי תשובות. ואני גדלתי בבית, אפשר להגיד, רוחניקי כזה. אני חיפשתי תשובות שהיו באמת הרבה יותר עמוקות ממה שמצאתי, למשל, כשבהתחלה הגעתי במקרה למטפלת כזו, למטפלת אחרת. זה לא היה שם, זה היה לי נורא רדוד. ובאמת כשהגעתי אליך, אז התחלתי לקבל תשובות אחרות, וזה התחיל מסע שבאמת לקח משהו כמו 5 שנים. אני זוכרת לפני בערך 3 שנים הייתי אצלך בגישה, וצצת על כף הרגל שלי ואמרת לי, את אמורה לטפל. ואני הסתכלתי עליך ואמרתי, מה? ואני תמיד אומרת שבאיזשהו מקום אתה ידעת לפניי לאן פניי מועדות. כל פעם שדיברנו על נושאים כמו אהבה וזוגיות ויחסים, אתה ניסית לרמוז לי, אתה אמרת לי, יש לך איזה מתנה שם, יש לך איזה משהו לתת, את עוד תלכי לכיוונים האלה, ואני ככה כל פעם שמעתי אותך, וזה, הרגשתי מה זה עושה לי, אגב, השדה אנרגטי, הרגשתי מה קורה לי, אבל עוד הייתה לי דרך לעשות, ומאז אני שמחה להגיד, הצטרפו מורים ומורות רבים וטובים, אבל המקום של המורה הראשון בדרך הזאת באמת שמור, ולכן באמת אני ככה שמחה שאנחנו פה לדבר גם על נושא שהוא נורא משמעותי לי. אני כתבתי בתיאור של התוכנית רדיו שיחות בתדר הלב, וזה מונח שנכנס לז'רגון שלי ככה מתוך ההיכרות איתך, המקום הזה של לחיות בתדר הלב, לחיות במקום שהוא באיזשהו סינכרון פנימי לתדר העמוק שלנו, לתדר של הלב, לתדר של אהבה. ואנחנו בתהליך שעשינו יחד לפעמים ככה התנגחנו קשות, כי אני הייתי באה, באמת היו תקופות, גם עכשיו תקופות סוערות, אבל היו תקופות יותר מורכבות אז, ואני הייתי מגיעה נסערת ועם כל מיני קונפליקטים מאוד קשים, וכל פעם היית מראה לי איך כשאני לא בתדר הזה, אז דברים בעולם לא מסתנכרנים, והכל נראה לא טוב, ואני נכנסת למקום הקורבני שלי, ועוד כל מיני דברים, וממש בעדינות ובתהליך ארוך, ככה לאט לאט משהו יצר שם איזו תנועה חדשה, והיום שאני נמצאת איפה שאני נמצאת, זה ברור לי שזה תוצר של התהליך הזה שעשינו. וזה ככה אולי זמן לשאול אותך, מה זה אומר בשבילך המונח הזה? מה זה אומר מבחינתך תדר לב? קודם כל, אני כמו שלך יש איזשהו צורך לתת לי קרדיט, אז אני גם יש לי צורך לתת קרדיט. הרבה מזה באמת למדתי מהמורה שלי, שדיברה כשהיא עסקה במה שהיא הגדירה אנטומיה ופיזיולוגיה של שדה האנרגיה האנושי,
התייחסה ללב עצמו כאיבר פיזי וכאיבר רגשי בתור המרכז האנושי, ובתור המקום שבו באמת באמת מתקבלות החלטות. אז אני חושב שהפעם הראשונה ששמעתי התייחסות לאיבר הזה כאיבר החשוב, זה היה אצלה. מי שגם המון המון לימד אותי על זה, זה מרכז האור, שבזמנו נמצאו בבאר שבע, ומאוד... זה קבוצה רוחנית שלומדת איזושהי דרך שנקראת דרך הלב, והם לימדו אותי המון על זה, הם מאוד מקדשים את זה גם. ובאמת לפני התוכנית, כשאמרת לי בתדר הלב, זה כאילו מילה, זה משהו נורא שגור בינינו, ופתאום אמרתי עצמי, כשהלכנו לכאן, רגע, איך אנחנו עכשיו אומרים משהו כזה, וזה לא ישמע איזה מילה תלושה מה-New Age, יש לי נורא פחד מלזרוק סיסמאות ושאין להם כיסוי. ואמרנו, אוקיי, בוא, אולי נעשה ברור ביחד. מה זה? שלא יהיה בגדי המלך החדשים. זה זמן טוב עכשיו לעשות את זה רגע? אני חושב שעבורי תדר לב זה היכולת רגע לצאת מעצמי ולהיות פתוח ולהרגיש שנייה מה מתרחש כאן ועכשיו בסביבה. אפילו עכשיו פה, כי אני נמצא באולפן, איזה אווירה יש כאן? אני נמצא איתך, אני מרגיש... מצד אחד את המשימה שיש לך כאן בתוכנית הזאת, שזה להעביר איזשהו ידע. אני מרגיש את ההתרגשות שלך, ואני מרגיש את משהו מאוד איזשהו זקות שיש בך. יש כל כך הרבה דברים שאני יכול להרגיש עכשיו שהם לא אני. והם נוכחים פה. ועבורי להיות בתדר לב זה להרגיש את כל זה, ולראות מה מקומי בתוך זה. איך אני משתלב. מה זה עבורך? מעניין, אתה כאילו הלכת מהבחוץ פנימה, ואצלי אני חושבת שיש שם איזושהי תנועה שהיא הפוכה. זאת אומרת, אני, כשאני נמצאת באיזושהי סיטואציה, ואני מתחילה להרגיש את הרטט הזה, שלפעמים מרגישים כשמשהו קורה, וככה עוד לא יודעים איפה להתמקם בתוך זה, אני צריכה רגע לעצום עיניים ולקחת נשימה, וכמו למצוא את הבית, שהוא באמת בלב. ואז מתוך המקום... אז זה של הבית שנמצא בפנים, אני יכולה לעשות איזו תנועה כזאת של כמו איזו פתיחת לב, ומשם להתרחב אל מה שקורה בסיטואציה. ומהרגע שאני מצליחה לעשות את ההתרחבות הזאת, וכמו להתחבר למה שקורה בחוץ, אז אני מרגישה שאני פועלת בתדר לב, שעבורי זה לא פשוט, כי הרבה פעמים זה אומר להעט קצת. בהכרח זה אומר לעצור ולשים לב רגע מה קורה. אני חושב זה המפתח. אני פועלת, אני ביסודות האש, אני פועלת מהר. וזה אומר רגע להיזכר במעיין. יפה. וזה מאתגר, זה משהו שאני עדיין, למרות שאני מרגישה שעשיתי דרך, אני ממש עובדת עליו יום יום. ובאמת המקום הזה שלהרגיש... זאת אומרת, אני חושבת שיותר משקל לי להגדיר את זה, קל לי להגדיר מה האפקט. ברגע שאני שם ואני פותחת את הלב, זה באמת כאילו העולם נצבע בצבעים אחרים. אני זוכרת שהייתה איזו תקופה שאמרת לי, אני רוצה שתסתובבי בעולם, וכל מה שקורה, תגידי כן. כל מה שקורה, תהי יס מנית, יש סרט כזה. נכון, כן. אז זה היה תרגיל נקודתי, זה לא היה לכל החיים. יש כמה תחומים שאני יכול לחשוב שהם לא מדויקים לזה. אבל היה איזה שבועיים, שלושה, שככה הסתובבתי בעולם. האמת שאני חושב שהיה לנו אפילו חוזה על זה, נכון? היה מין התערבות כזאת. של מה יקרה אם אני שלושה שבועות או שבועיים, משהו כזה, אני אגיד כן להכל, ואני לא אתלונן, היה שם כמה סעיפים. מה היה? אז אני זוכרת שאחד מהאפקטים של החוויה ההזויה הזאת, ובאמת זה הוציא אותי לכמה דייטים מיותרים, זה קרו כל מיני דברים הזויים בעקבות, אבל באמת אמרתי כן, מה שקרה, מה שהופיע בפניי, אני אמרתי כן, ומשהו נוצרה איזו תנועה אחרת של הלב, נוצרה איזו אנרגיה אחרת, הסתובבתי עם חיוך נורא גדול על הפנים, קצת מרגישה מטופשת, אבל שמחה יותר, שמחה יותר, פשוט כי אני אומרת כן לחיים, כן לעולם, וזה פתח את הלב. ופתאום זה שם אותי באיזה תדר שבאמת לא כל כך הייתי בו באותה התקופה. אתה לא סתם, אז נתת לי את התרגיל הזה. הייתי באיזה מקום שבאמת ככה העולם נראה קצת עגום. ומבחינתי, באמת כשנמצאים שם, אז הדרך הכי טובה לדעת שפשוט פתאום העולם כמו... רוקד איתך ביחד.
אני חושב שזה מקסים, גם אני לא זכרתי את התרגיל הזה שעשינו. בדיוק דיברתי על זה, אני חושב שדיברתי על זה עם זוגתי האהובה לא מזמן. הרבה פעמים כשחושבים על זה, להגיד כן ועל תדר לב, זה כאילו יכול לחוות בתור משהו מאוד ניו אייג'י ולא לא מקורקע במציאות ארץ ישראלית שמאוד לא פשוטה. נכון. ומה שאני לפחות למדתי מהדרך הזאת, זה לא אומר להגיד בכך כן להכל, זה להגיד לכל דבר שבא במציאות היומיומית שלי עכשיו, כן, תיכנס רגע, אני רוצה להרגיש יותר טוב בפנים מה זה. כי הנטייה שלנו, בטח שהנטייה שלי, היא דבר ראשון להגיד, לא, אני לא צריך את זה, מה אני צריך את זה וזה, אני בכלל לא היה לי הזדמנות לבדוק שנייה מה זה מפעיל בי. כן. ולהגיד דבר ראשון כן, ואז לתת לזה רגע להפעיל משהו בפנים ולראות, הפך את הדברים עבורי לפחות ליותר מדויקים. ואז אם זה, אם אני אומר כן וזה נכנס ואני מסוגל להרגיש את זה, ובפנים יש תחושה לא, שזה לא זה עבורי. הסיטואציה, הבן אדם שעכשיו נכנס, בדרך כלל זה פותר את עצמו. כן. ואני ככה לא צריך את כל הלואים החיצוניים שיש, או בוא נגיד הרבה פחות ממה, ממה שיש לנו אולי. או לפחות אם משהו כבר באמת מגיע לחיינו, או נמצא מולנו, הרי אנחנו יודעים שהסיטואציות והאנשים שאנחנו נתקלים בהם הם באיזשהו מקום, או לפחות ככה אני מאמינה, זימון שלנו. אז אם כבר הופיע לי האדם הזה או הסיטואציה הזאת בחיים, אז לפחות לפני הלא ולפני הכן, רגע רק לעצור, רגע להיות שם בכאן ועכשיו ולהגיד, אוקיי, הופיע האדם הזה בחיי, עושה לי משהו, הופיע סיטואציה, מה השיעור שלי פה, מה אני אמור לעשות, כאילו לפני האינסטינקט הזה, אנחנו כל כך פועלים מדפוסים ומהאינסטינקטים שלנו, אז רגע לעצור ולקחת נשימה ולראות. ואז אולי באמת יגיע לא, אבל לפחות הוא לא יהיה באוטומט. ומה שלמדתי הרבה פעמים, כשכן מגיע לא מהמקום הזה, הוא הרבה פעמים מגיע לא זה, אבל אני כן יכול להגיד שכן זה. כלומר, זה לא לא גורף, אלא יש התחדדות על מה כן יכול לעבוד. כן, לא וכן זה יכול להיווצר קשר, אולי לא כמו שהציעו אותו בשלב הראשון, אבל מוצא למקום מדויק. כן. נהיה יצירתי. ולא איזה מבוי סתום שבא ו תקוע. תקוע. כן. טוב, נראה לי שאנחנו נעשה הפסקונת לאיזה שיר. מרגש במיוחד. אגב, ככה אנשים שאנחנו מזמנים לחיינו ומה זה אומר, אז אני זה גבר שאני זימנתי לחיי לפני לא מעט זמן, ואני יודעת מה זה אומר, כי הוא נורא נורא מרגש אותי. אז ליאונרד כהן. וואו. But a man
God, a woman back, not by begging on his knees. Or I'd crawl to you, baby, and I'd fall at your feet. I'd howl at your beauty like the dog in heat. I'd claw at your heart and I'd tear at your sheet. I'd say, please, I'm your man. ליאונרד כהן, זה באמת הגבר שכל אישה רוצה. הוא פשוט אומר, כאילו, מה שאת רוצה, כל דבר, אני, מה שצריכה, אני אהיה בשבילך. זה עובד לך גם בגילו הנוכחי? לגמרי, תשמע, אני הייתי בהופעה שלו כשהוא חגג 70, הורס, סקסי, מטריף. וואו. הורס. הוא פשוט רקד על הבמה, משגע, משגע. אז בזמן ההפסקה נזכרנו עוד קצת בפרטי האירוע עם החוזה. רק נגיד שוב שאתם פה איתנו בתדרים אינטימיים. אני מעיין גרבר, נמצא איתי עדין קפלנסקי, ואנחנו בשיחה לחיים בתדר הלב. נזכרנו איך לפני כמה שנים, כחלק מהתהליך אצלך, עשינו תרגיל, חוזה, משהו כמו 3 שבועות. זה היה רשום, היה מלא סעיפים, להגיד כן לכל דבר, לא לקטר על כלום, שום דבר, אף פעם. אתה זוכר עוד סעיפים? אני זוכר שהחוזה היה שלקחתי דף ורשמתי, אוקיי. אני לא זכרתי את הסיפור, אבל הוא סיפור כזה מגניב ששווה באמת רגע עוד להתעמק בו. אני חושב שמה שרשמתי היה משהו כמו מעיין היקרה, אני מתחייב לך בכתב, שאם תעקבי אחרי הסעיפים הבאים, בתום 3 שבועות, יהיה לך, ואז שאלתי אותך, מה את רוצה שיהיה? ואמרת לי, אני רוצה זוגיות. נכון. ואולי היה עוד משהו שם. היה, אני רציתי, אז הייתי בחיפוש גם בשינוי בעבודה. היה כמה דברים שרציתי שישתנו. ואני לקחתי מין סיכון טיפולי כזה, שאני לא יודע מאיפה היה לי את האומץ לעשות אותו. ואמרתי, יאללה. ואמרתי, אוקיי, תקביע חשיפים על הסיפים באמת היו, אין לקטר על כלום. כאילו לא להתלונן. להגיד כן לכל, והיה אולי עוד איזה סעיף. היה עוד איזה 1-2. אני חושב על זה, אולי זה יקפוץ לי. ואני זוכר, אני באמת זוכר ואני זוכר שחשבתי, אוקיי, יכול להיות שזה לא יעבוד, לא עשיתי שום דבר כזה אף פעם, אבל את היית מסורה. לא רק שהיית מסורה, תמיד היית בחורה מאוד עם הרבה אומץ. וככה התנפלת על הרבה דברים בככה חדוות חיים והתנסות. ולקחת את זה, ואני זוכר שחזרת אחרי באמת שבועיים או 3 בתום החוזה הכתוב, שמרתי אותו על השולחן בקליניקה. ואני זוכר שחזרת ואמרת לי, הנה, תראה, זה לא עבד, אין לי זוגיות. לא, לא נכון. אמרתי, אני בהתחלה של קשר עם מישהי, נכון? אולי תרחיבי פה רגע על הנקודה הזאת, כן. שיהיה ברור. טוב, גם הקונטקסט היה, זה מורכב, הקונטקסט גם היה שהייתי אז בתקופה של, דיברתי על זה עם אמא שלי פה בתוכנית הראשונה, היה אז משבר משפחתי מאוד גדול, ובעצם מה שקרה זה שבתוך
כל המשבר והחוזה והדרמות נכנסה לחיי אישה. עכשיו אני, זה לא היה חדש לי, אני במקומות האלה אני תמיד אומרת, אני הולכת אחרי, אגב, לחיות בתדר הלב, אני הולכת אחרי הלב שלי, אם אני משכת לגבר, אני משכת לגבר, אם אני משכת לאישה, אני משכת לאישה, הרובריקות והקטגוריות של זה ממש לא מעניינות אותי. אני מבינה שיש אנשים אחרים שצריכים את כל הקטגוריות האלה והגדרות, אני, זה לא דיבר עליי אף פעם, אבל זה כן היה קצת חדש לי להיות ממש בזוגיות עם אישה. שזה קרה, אני פה חייב להגיד להגנתי, זה קרה אחרי חתימת החוזה. נכון, נכון, okay. נכון, זה קרה, זה לא קרה גם מיד כשנגמר החוזה, כי כשנגמר החוזה אני אמרתי לך, אתה רואה, אין לי תתתתה, אבל בערך שבוע, שבועיים אחר כך באתי וסיפרתי לך ככה קצת בזה, טוב, נכנסה מישהי לחיי. ואז שלפתי את החוזה ואמרתי, לא כתוב פה זוגיות עם גבר, כתוב, בתום החוזה יהיה זוגיות. כן. אז אוקיי, זה אנקדוטה שווה להזכיר. ואני חושבת, אגב, שבאמת מה שאמרנו מקודם על זה שיש סיבה לאנשים שאנחנו מזמנים לחיינו, והם תמיד איזשהו מראה למקום שבו אנחנו נמצאים, אני הייתי אז במקום מאוד מאוד מורכב, כי באמת ככה הבסיס שלי, המשפחה, היה מאוד לא יציב אז, מה שבדרך כלל מאוד ככה נוכח ונותן גב. ואני חושבת שבמידה רבה הקשר שלי איתה היה ממקום שהייתי זקוקה לקשר שיכיל אותי ב-100% עם מישהו, מישהי שתבין אותי ב-100% עם רגישות C. בוא נודה באמת, זה לפעמים יותר קל כשיש ככה אנרגיה נקבית חזקה. כן. וככה בעצם נכנסתי לקשר איתה היקרה. חשיפה ראשונה מעל גלי היתר. אני דואגת אחת לתוכנית לעשות איזה חשיפה של משהו. זה הפצצה אחת, אוקיי. כן. אז זהו, זה מה שקרה אז. ואז בעצם התחיל איזשהו שיח קצת זמן אחר כך, והתחיל איזשהו שיח, אוקיי, איך מושכים את הבן זוג המדויק. נכון. ומה שאני זוכר מאותה תקופה זה ש... התחלנו להסתכל על סוג הגבר שחיפשת, והתחלנו לאפיין את האנרגיה שלו. ועשינו איזושהי חלוקה, אני חושב שיכולה להישמע קצת דיכוטומית, לאנרגיה זכרית ואנרגיה נקבית. לא גבר אישה, אמרנו, אוקיי, בכל בן אדם יש... גם וגם. גם אנרגיה זכרית, גם אנרגיה נקבית, ואז עשינו מין הגדרה בסיסית, אמרנו, אוקיי, אנרגיה זכרית, אני כבר רואה את כל הקלישאות שאנחנו הולכים ליפול עליהן, אבל... בסדר. חבל שאני מוביל את המהלך הזה עכשיו. אמרנו, אנרגיה זכרית זה אנרגיה בדרך כלל שנוטה להוביל, שקצת פחות, שפחות יש לה קשב מרחבי, אולי יותר כמו צייד, יותר מסתכלת קדימה. אחד, כן. כן. ואמרנו, אוקיי, אנרגיה נקבית היא המקום קצת יותר שיושב ומקשיב, אולי קצת פחות בדעות חותכות. מייצר את החלל, את העטיפה, כן, נותן טעם לדברים. כן. כן, ואני מטבעי תמיד הייתי טיפוס מנהיג. אני כזה מזל לביאה קלאסית כזאת. מזל לביאה, יפה. אז כן, תמיד כזה... לפי הגרסה הזאת, אני מזל פרה. אבא שלי קרא לי, כשהייתי קטנה, קרא לי המפקדת אקה. אתה זוכר את התוכנית? בטח. אז כן, תמיד הייתי כזאת. דומיננטית, מובילה, מנהיגה ככה מאוד אש. ורצית גבר כזה גם. רציתי גבר כזה גם, שזה מורכב. גם היו לי כמה שהיו ככה דומים, והיינו קצת באגב שברון הלב הגדול. זה מורכב, שניים כאלה. וניסינו לאפיין מה הולך להיות, ואני ככה ניסיתי להבין ביני לביני, אם אני צריכה לעשות ויתור ולנסות להיות רכה יותר, או אחרת, או אם או אני קצת צריכה... או קצת קלולס. או קצת לא יודעת לפעמים, כן. או אם אני צריכה לוותר על החלום, על הגבר הזה, ובאמת ללכת... אתה אמרת לי, נו, מה אכפת לך? קצת חננה, כאילו, מה זה כל הגברים האלה? קצת שיהיה חננה. תוך כדי, אני ככה חושבת איפה אני נמצאת היום, זה גם מעניין. אבל באמת ניסינו לראות אם אני צריכה לעשות תנועה אחרת, או שאני צריכה לחפש החוצה אחרת, ומה זה אומר, גם היה איזה שלב שנורא התקוממתי, זאת אומרת, מבחינתך בהתחלה, משהו נקבי היה נראה לי מעליב קצת, כאילו,
משהו שהוא מקטין, ואני רציתי להיות האישה הגדולה שאני, ולא שאני אצטרך להיות אחרת בשביל שגבר ירגיש ליד בנוח, וירגיש ליד שיש לו מקום, וירגיש ליד שהוא יכול ככה לקחת את היד ולהוביל. הבעיה עם גברים, זה, שוב, זה דעתי האישית, זה שאנחנו חיות מאוד טריטוריאליות, ואנחנו לא אוהבים לאכלס את אותו מרחב. נשים יכולות לאכלס את אותו מרחב ביחד וליצור איזושהי קבוצה. מישהו אמר לי פעם שהיה איזשהו ניסוי מאוד מעניין בבית ספר לקצינים של צבא ארצות הברית, שהיו קבוצה של צוערים וקבוצה של צוערות, שקיבלו את אותה משימה. ושני הצוותים האלה הונחתו מנחתות, והיו צריכים לכבוש איזשהו יעד בזמן מוקצב. הגברים ישר שעטו קדימה, ואנשים באופן מוזר, הצוערות באופן מוזר, התיישבו במעגל, ודיברו על זה. שאני יכול לשמוע את כל הגברים שמקשיבים עכשיו לזה, נקראים מצחוק. והם עשו את התרגיל יותר טוב. הם כנראה הצליחו ליצור שם איזשהו חיבור ביניהם, ואיזושהי לתפוס יותר טוב מה המהות, ואיך באמת לפגוש את היד הזה בנקודות חולשה שלו, והם הצליחו יותר מהצוערים. אז זה באמת, זה אולי דוגמה טובה לתנועה נקבית ותנועה זכרית. אז דיברנו על זה, גברים ככה, אני חושב, גבר נכנס לחדר, הוא בדרך כלל בצורה כזאת אוכלת בודק מי הגבר הכי חזק בחדר ומי הכי חלש בחדר. לדעתי, לפחות זו התחושה שלי. כן. ולראות איפה הוא ממקם את עצמו. פחות חיה חוברת, יותר חיה היררכית אולי. או אנרגיה זכית היא אולי קצת יותר היררכית. ועוד פה בארץ שיש כזה בכלל. מין את החברות הצבאי הזה, אז אם לא היה לך את זה בילט אין, אז זה גם יכול מאוד לעודד את המקום הזה. בטח. אני חושב, אני עוד פעם, אני כל הזמן מרגיש צורך להגיד, זה לא גורף, זה לא, לא זה מובן שיש פה הכללה, ואולי לא נכון להגיד גברים נשים, אולי יותר, שוב, אנרגיה זכרית, מה היא מחפשת? אנרגיה נקבית, מה היא מחפשת? ובכל אחד מאיתנו יש איזשהו מאזן. ואז אמרתי, אוקיי, אם את מחזיקה אנרגיה שהיא מאוד, אם את יותר משתמשת באנרגיה הזכרית שבך, מי שלא רואה, אז יש לך פנים מאוד יפות, והצורה שלך היא מאוד עגולה ונשית. אבל אם את מחזיקה או את משתמשת באנרגיה יותר זכרית, לא בטוח שעוד בן אדם עם אנרגיה זכרית, יהיה לו, הוא ירצה להכלס את אותו מרחב. אנחנו... ואז באמת החלק, אני חושב החלק הזכרי שבך התקומם כנגד האמירה הזאת ואמר, אתה לא תקטין אותי, נכון? אתה לא תעשה אותי אישה קטנה במטבח. נכון, נכון. ולקח לי זמן, אבל לקח לי זמן להבין שאחד, שיש בי מאוד גם וגם, ושבעיניי עד היום אני יכולה להגיד שאנשים, גברים ונשים, הכי מעניינים שאני מכירה, יש בהם איזה מין קוטביות כזאת, איזה מין גם וגם, שזה בעיניי יותר מעניין מנגיד גברים שהם מאוד רק במקום הזכרי, או נשים שהם מאוד רק במקום הנקבי, שזה בסדר, אבל אני מחפשת את המקום שבתוך אותו אדם קורא את ההתנגשות הזאת, וקורא השילוב הזה, והתנועה הזאת, היינג יאנג הזה של הגם וגם, הוא בעיניי... הריקוד הזה. כן, יצר אנשים מרתקים. אני חושב שזה גם בסקס זה מאוד כיף. נכון. לנוע, להיות בקשר עם הפרטנר, ורגע להביא את הצד הזכרי שלי, ולכבוש באיזושהי צורה, ואז פתאום להיחבש ולנוע לצד אחר, ופתאום אישה תופסת איזשהו מקום, ויש מין בלבול. ככה מתחיל לרקוד. כן. אז... אני באמת חושב, אני לא זוכר בדיוק איך אצלך זה נפטר, אבל אני... מה שלפחות לי, אני מזהה אצלי בחיים, זה זיהיתי את הצד אצלי שהוא יותר דומיננטי, ואני אומר, אוקיי, יש, זה כבר עובד. כן. בוא עכשיו תבנה גם את הצד השני שיהיה אושר, שיהיה שפע. כן. אני חושבת שאני פשוט באיזשהו שלב החלטתי שאני מתעקשת על שניהם. כן. מכיוון שהצד באמת המוביל והדומיננטי היה מאוד מאוד מפותח מגיל מאוד קטן, עשיתי תנועה פנימה. אל הרכות, אל הנשיות שלי, ועשיתי איזשהו חיפוש שאני חושבת במידה רבה הביא אותי למה שאני עוסקת בו היום. זאת אומרת, אם היום אני עובדת עם נשים בעיקר, עם הנשים בכלל, אבל עם נשים בעיקר על מקום של חיבור אל המיניות, זה לא יכל לבוא בי בלי שאני עשיתי מסע פנימה אל שלי. וגם בגלל שאני עקשנית, אז עשיתי איזושהי החלטה שאומרת,
אני גם וגם, ואני מברכת את הנקבי ואת הזכרי, ואני מתעקשת על למצוא גבר שיש בו גם וגם. ולמרות שזה כאילו יותר נדיר, כי אנחנו רואים בטח בחברה הישראלית הרבה מאוד מצ'ואיזם מוקצן, ומצד שני אנחנו רואים גם הרבה מ... נקרא לזה סגנון הגבר החדש, המטרוסקסואל. המטרוסקסואל, כולו בהכלה ועדינות ורגישות, וקצת לפעמים שוכח, סליחה על העברית, כן, אבל את הביצים שלו. ולנוע לקצוות זה כאילו קל. אבל להיות שם באמת בדינמיות הזאת של הגם וגם, זה מרתק. והבחירה שלי בסופו של דבר הייתה להגיד, אוקיי, זה מה שיש בתוכי, זה מה שאני רוצה כאדם משלים, אתגר למצוא כאלה, אבל יש. אולי מצאתי, נראה. וואו, זה ניסוח, שומת בזה הרבה תוכן עכשיו. כן. נשארתי רגע במשפט האחרון שלי ו... ונתקעתי שם, כי אני, כן, במחשבות באמת על איפה אני נמצאת היום, וככה, אם אני, עוד, יש לי עוד דרך, כמובן, אבל לאן כל זה הולך, ווואו, אנחנו ממש, גם באמת נגמר לנו הזמן. וואו. אז אני גם, זה מרגיש לי כזה, אנחנו קצת, יש לי כזה עוד על קצה לשון, לשאול אותך כל מיני דברים, כמו איפה אתה היום, ומה קורה איתך בשנה החדשה, וכל מיני, ואנחנו לא כך מספיקים. אז אני רק רוצה להגיד לך המון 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 תודה שבאת. תודה רבה, תודה שהזמנת אותי. תמיד, תמיד, תמיד כיף נורא לדבר איתך ונחמד גם כאן. ואנחנו נסיים עם עוד שיר של מישהי שגם היא ככה עשתה דרך ומסע ויודעת משהו על הנשיות והגבריות שבתוכה. היא מג'נגלת יפה בין שתי האנרגיות האלה. אז שיהיה לילה טוב, ובוא נשמע את נינה סימון. לילה טוב. לילה טוב. Put a spell on you. Cause you're mine. Do, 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 do. You better stop the things you do. Yeah, I put a spell on you because you're mine. You're mine. Yeah. Spell on you.